מה כבר ביקשתי? אפשר? כי אני יודע שאתה דלוק. מה כבר ביקשתי? ריקוד של השיר של אבי טולדנו, ריקוד זוגות, חלק א', רגליים תואמות, רגל ימין, 1, 2, 3, שהייה, למרכז לאחור שהייה, כפיפה לפנים, שהייה, כשאני במבט אל הבת זוג, הבת מסתובבת שמאלה לתוך המעגל, שמאלה 2, 3, 4, יוצאים החוצה 3, 4, בסבב של שמיניה 4, 1, 2, 3, 4. סיימתי עם הגב למרכז מעגל, בנות עם הפנים למעגל. אני חוזר, רגל ימין, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. רגל שמאל, אני סיימתי עם הגב למרכז, בנות עם הפנים, צעדה תימנית בשמאל, רגליים תואמות, צעדה תימנית בשמאל, חילוף 2, פנייה שמאלה בציר, אני ניגש בחילוף אל הבת זוג ושהייה, החלף מקום כשהבת מסתובבת, הבן עושה צעדה תימנית, חוזר שנית, 1, 2, 3, 4, הבן בחוץ, 3, 4, פה יש לנו שינוי קטן, שתי פסיעות עם יד ימין לגובה, כשאני אוחז בידיים באוויר, כפיפה לאחור, אני מסתובב עם הבת, מסיים עם כתף שמאל למרכז מעגל, כפיפה לפנים וסגור. שוב אני רוצה לחזור בספירה על זה, מאוד חשוב, רגל שמאל, שמאל ימין, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק אחרון הפזמון, עוזבים ידיים, ופה אנחנו עוברים לרגליים חיצוניות, הבן בשמאל, בנות בימין. הצידה לאחור, חילוף 4, סקל 2, 3, 4, כפיפה אל הבת 3, 4, בנות עוברות 3, 4 למרכז, כפיפה 2, 3, 4, שהייה. החלף מקומות 3, שהייה, ובארבעה צעדים אני מסתובב ימינה ובנות שמאלה. שוב אני חוזר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, למרכז, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, החלף מקומות, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אני מסיים, משקל, סגור, עם שהייה, רגל ימין פנויה, לרגליים תואמות. תודה רבה. כבר ביקשתי קצת אהבה, ליטוף ומגע, חיוך רך ונעים, לחלוק כמה רגעים של אחווה ורעות, וחיוך רך ומבין. ביקשתי רק שנהיה חברים, אחווה ורעות וחיוך.
יפה לחיים. לא עלה בידינו לסמור שהייתי שלך כל כולי, באביב הסתלקה האהבה ונטשה אותנו תרופים. לא עלה בידינו לסמור שהייתי שלך כל כולי, באביב הסתלקה האהבה, מליבנו המר עבר. מה כבר ביקשתי? קצת